שלנו, ולא ניתן שיעשו אותה יותר. אתה אשם. ביטחון לדרום, נכשלת בלהביא ביטחון לצפון, נכשלת בלסדר את החיים של העקורים בתוך מדינת ישראל, ומעל הכל נכשלת בהשמת החטופים. זה או סמוטריץ' או מתן בבית, זה או בן גביר או עופר בבית, זה פשוט מאוד או ממשלה ימנית קיצונית או החטופים בבית. מצטרף יומיים של משפוז בבית החולים הדסה, רוצה להגיד תודה ענקית לבורא עולם, רופאים ביקשו שהנוח, יש הרבה הרבה עבודה. קדימה, תרשיבה, תרשיבה, כנס, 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 כנס